לבדה והיא למדה בדשא, אבל מה בכלל הקשר? כי לינה לא ידעה שבמרחק כל כך קטן כן שמה הוא נמצא בחור עם לב זהב גדול ישלימו את ליבה, ולמרות שיש לו גזים וזה לא נורא, לא זה לא נורא. ארוחה ערב שישי, חברים משותפים, הוא שטף שם כמה כלים וזה עשה לפרפרים, טוב ונהיה חברים. רגב לינה סטייל, לינה סטייל, רגב לינה סטייל, לינה סטייל, רגב לינה סטייל. היי סקסי רגב, רגב לינה סטייל. היי סקסי לינה. הסיפור ממשיך והחיים מאושרים, צחו הם גם דירה קטנה, שכנים נהדרים, ימצאו להם שם גור קטן חמוד קצת נפחני, הוא למד לתת גם יד, זה גאוני. אז רגב מספר שלינה הכל כך יפה רוצה להתחתן, אני אומר עזוב אחי קדימה נתפרפר, או תיסע איתי לתאילנד וזה לא עוזר, לא זה לא עוזר. הוא ביקר קצת יותר מדי והיא אמרה אולי כבר די, ולאור של 100 נרות קרה בטוב יחכה קרונות, האם תסכים להיות אשתו? שלום ילדים, שמי הוא רגינה. אני שילוב של שניים, רגב ולינה. רגב ולינה. כן זה רגינה סטייל, לינה סטייל, זה רגינה סטייל, לינה סטייל, זה רגינה סטייל. היי סקסי רגב, זה רגינה סטייל. היי סקסי לינה. הם מאוהבים, כל כך מאוחדים, רגב לינה זה רגינה, מה אתם אומרים? היום הם מתחתנים, כולנו מתרגשים, אז תרעידו את העולם, עכשיו כולם רוקדים. היי סקסי רגב, זה רגינה סטייל. היי סקסי לינה, זה רגינה סטייל.